מה היה לתסמינים ומה אתה בדרך? כן, בסדר. ככה הגעתי עם בעיית מעיים, היה לי יציאות פעם בעשרה ימים, עם התערבות לא באופן טבעי. באתי לשיחת ייעוץ של דוקטור דרימר, קיבלתי הרצאה קצרה ממנו בנושא הטיפול, ונכנסתי לסדרת טיפולים של 24 טיפולים, וכבר בטיפול השישי או השביעי, התחילו יציאות פעם ל4-5 ימים, ללא התערבות, וככל שהתקדמנו בטיפול, ועד שסיימנו 24 טיפולים, היציאות היו אחד ליום, לפעמים אחד ליומיים, בצורה סדירה ובלי התערבות. הרגשה מצוינת, פתרנו את הבעיות בלי כדורים, מאוד מרשים. אני חושב שעברתי פה איזו חוויה שמסתבר לי שבעצם הריפוי הוא ריפוי עצמי. אמנם בסיוע, ופשוט צריך להאמין. להאמין במה שאתה עושה, ולהאמין במטפלים שלך, שעושים לטובתך, ואז רואים את התוצאות. בלי אמונה, שום דבר לא יעזור.